אדוני השר, סייב אלקין, מורי, פרופסור אריה נאור, יושב ראש מכון ז'בוטינסקי, יוסי אחי מאיר, וכל רשימת המכובדים, אני מצרף אותה שכבר נאמרה פה פעמיים, כי א', אני אתאה, וב', אני לא רוצה להוגיע את הקהל. אכן הוצאה לאור של ספר דומה ללידה כפי שציין גדעון, וזה עוד הוא אומר את הדברים, זה הזכיר לי שהרב צפניה דרורי, שהרב שחיתן אותי עם רעייתי לפני הרבה שנים, קומה אחת אגב למעלה פה, לפני שהתחתנו אשתי הביאה אותי למבחן אצלו, היא עשתה שם שירות לאומי, וכדי לאשר אותי הייתי שם אצלו שבת, ותוך כדי השבת הוא דיבר איתנו על ילדים, ואמר שמהילד החמישי והלאה כבר לא מרגישים. אפשר, הילד הראשון זה קשה, השני זה עוד יותר קשה, שלישי זה קשה, מהחמישי והלאה לא מרגישים, ואכן אנחנו בשישי, ולכן כמעט לא הרגשנו שיצא לאור הספר השישי במפעל הזה של כתבי זאב ז'בוטינסקי. אני רוצה ברשותכם להגיד כן מילה על, על מצב האומה הנוכחי. אנחנו עדים, אני חושב שכל מי שעיניו בראשו, ואני חושב שזה אחד הדברים שלמדנו מראש ביתר, להביט במציאות נכוחה. אנחנו נמצאים במאבק לא פשוט בחברה הישראלית. והרבה מהקולות ומהרעשים שאנחנו שומעים בנקודות כאילו ספציפיות ובכאילו נקודות שלא שייכות, הם קשורים למאבק הזה על דמותה של החברה הישראלית, מאבק שמתנהל במדינת ישראל בעצם מהקמתה. האם אנחנו נהיה ישראלים או ממלכתיים בנוסח דוד בן גוריון, שזה אומר מפייניקים, זאת הממלכתיות של דוד בן גוריון, או שאנחנו נהיה לאומיים, לאומיים ליברליים, כפי שחזה, רצה זאב ז'בוטינסקי, ואחריו תלמידו המובהק מנחם בגין. ומכיוון שאנחנו נמצאים במאבק הזה, והחשש שלי שהקרעים במאבק הזה היום הם קשים יותר משהיו אי פעם, קרעים שעלולים לקרוע את החברה הישראלית, ובאמת יש פה סכנה. אין ספק שכלי חשוב מאוד במאבק הזה הוא לדעת את הבסיס, הוא ללמוד את המקורות. לכן כששואלים אותי הרבה פעמים מה נזכרו חכמים, לא מתכוונים אליי, כי מי שיזם את ההפקה של הסדרה זה מכון ז'בוטינסקי. מה נזכרו חכמים פתאום להוציא מחדש את כתבי ז'בוטינסקי? אני אומר, כי אנחנו צריכים אותם היום. אנחנו צריכים לקרוא אותם, אנחנו צריכים ללמוד אותם, ולהבין מהם הערכים הבסיסיים שנכונים להוביל את האומה בהמשך. וכמובן, יש את הסיבה הנוספת. כשאתה קורא את ז'בוטינסקי, אתה חש כאילו הדברים נכתבו להיום. אני אמרתי את זה כבר פה פעם, רק היינו בכיוון הפוך, מבחינת סדר הקהל. אנחנו, הדוברים עמדו שם והקהל ישב מפה. אני אומר את זה כראש מרכז מורשת מנחם בגין, שמקבל משכורת כדי להנציח את מנחם בגין. אבל כאשר אתה קורא את מנחם בגין משנות ה-50, זה נראה מורכב, לפעמים ארכאי, לפעמים מסובך להבנה, משפטים מסורבלים. כאשר אתה קורא את זאב ז'בוטינסקי, דבר דבור על אופניו, משפטים ברורים, עברית שכאילו נכתבה להיום. ז'בוטינסקי היה המודרני ביותר, אני חושב, מבין ההוגים הציוניים, ולכן כל כך מתאים שאנחנו נקרא ונלמד ונקבל השראה מהכתבים שלו. ולכן אני מצטרף לאלה שמברכים את העוסקים במלאכה, מודה על הזכות הגדולה שניתנה לנו להיות שותפים בעניין הזה,
ומקווה שיעמדו לנו הכוח, החוכמה והמשאבים, כדי שנוכל להמשיך במפעל הזה. תודה רבה. אחר שיש כאן איזשהו יסוד פולני בתקסים במכון מורשת ז'בוטינסקי, אז אני לא אעניק לך את מצב האומה ב', כי זה יהיה... יש לי פה. לא, זה יהיה מגוחך, יש עוד כמה שאני יודע שיש להם, אבל הרי אני להכריז שאתה הראשון שמקבל את הצמיד הזה, שהופק לקראת אירוע בתל חי, ביתרים תל חי, יחד עם תנועת הנוער ביתר, והצמיד הזה יחולק לצועדים בצעדת טרומפלדור ביום שני הקרוב באירוע י' א' באדר. אז לפחות שורה צנועה ברוח תל חי. אני מבין שאתם מבינים שאני לא צועד. אני הייתי בחיל האוויר, לא בחיל רגלים. אם אפשר ללכת, אני לא רץ. אם אפשר לעמוד, אני לא הולך. אם אפשר לשבת, זה הסידור הכי טוב. נעבוד גם על זה בדרך לירושלים. ולפני שאני אזמין את השר אלקין לשאת את דבריו ואת ברכתו, הבטחנו שיהיה לנו גם קטעי קריאה של